אני מחזיק בידי את ה-LG Flex 2. האם הוא קעור או כמור? תלוי איך מסתכלים על זה. בואו ניכנס לסקירה בשביל לראות האם הפטנט הזה שווה משהו. אני רון פיירמן, GSM ישראל. בואו נתחיל. כאמור, זהו ה-G Flex 2. אני אתחיל כמובן בסקירה בצורה החיצונית שלו, שזה מה שמושך את העין. המכשיר פשוט מאוד קעור. גודל מסך 5.5 אינץ', ולמרות הגודל שלו, הוא יושב היטב בכף היד. בהתחלה ההרגשה היא מוזרה, כאילו מצפים שמשהו פה לא יישב כמו שצריך, אבל המכשיר יושב נפלא. גם כשמדברים בטלפון, הקמומיות שלו גורמת לכך שגם הרמקול וגם המיקרופון קרובים, וזה נוח מאוד לשימוש, ההחזקה מאוד נוחה. זאת אומרת, הפטנט הזה די לטעמי, די לטעמי עובד. מעבר לזה, אם ייכנס לקרביים שלו, יש בתוכו את המעבד החדש של קואלקום, הסנאפדרגון 810, שפה הדעות חלוקות עליו, אמנם זה הכי חדש היום, אבל כנראה המעבד הזה גורם להתחממויות של המכשירים. גם הפלקס 2 הנוכחי מתחמם, גם מכשירים אחרים שמשתמשים במעבד הזה מתחממים. כהוכחה לדעתי, LG ב-G4 החדש שיוצא, לא משתמשת במעבד 810. בגלל שהמעבד מחמם את המכשיר, מרגישים התחממות בגב המכשיר בחלקו העליון, ולצערנו הרב המכשיר מתוכנת לכך שהוא מוריד את בהירות המסך ל-70%. ואז אתם לא יכולים להגביר אותו מעבר ל-70%. אתם די תקועים שזה די מעצבן וזה לוקח המון דקות עד שהוא מקרר את עצמו, בשביל שאם אתם רוצים לעבוד על בהירות מלאה, בשביל לעבוד. זה קטע שטיפה מבאס. בהמשך הנתונים, כאמור, המסך הוא 5.5 אינץ' Full HD, לא Quad או 2K, 4K, כל מה שנחשב היום, כל המספרים הגבוהים, שזה מעט מבאס, אבל זה אומנם לא מכשיר הדגל כמו G4 או G3, אבל עדיין זה היה מאוד נחמד אם זה היה נמצא פה. אם נהפוך את המכשיר, נראה בגב שלו את הרמקול, את הספיקר, את הכפתור כיבוי והדלקה, את הכפתורי שליטה על העוצמה, מצלמה 13 מגפיקסל, פלאש והחיישן לייזר בשביל האוטופוקוס. מערכת הפעלה של המכשיר היא לוליפופ, כאשר על הלוליפופ, על האנדרואיד, LG שמה את הממשק שלה, שנותן לנו את ההדלקה על ידי דאבל נוק או על ידי לוק קוד, כאשר מקישים על המסך בצורה מסוימת וזה פותח אותו אוטומטית. פטנט שלא יעזור, LG הכניס אותו והוא מאוד נחמד לשימוש ודי קשה להתרגל, לעבוד בלעדיו. מאוד קל להתרגל אליו וזה מאוד נוח. אם נדבר על המצלמות, אז כאמור, המצלמה האחורית היא 13 מגפיקסל, לא מהמצוינות שנתקלתי, נותנת תוצאה ממש טובה. קצת, לדעתי, מה שנקרא בקיים, בשחורים, היא טיפה מפספסת, אבל עדיין 13 מגפיקסל, מצלמה שנותנת ביצועים סבירים, לא מהמתקדמות והמשוכללות שיש בסוף. מקדימה, כאמור, המצלמה היא 2 מגפיקסל, שמיועדת לצילומי סלפי, לא מפוארת, היום כבר מגיעים מכשירים עם מגפיקסל הרבה יותר גבוה. LG הוסיפה על הממשק אפשרות לצילום סלפי עם תנועות הידיים מרחוק על ידי זיהוי תנועה. אני לא מוצא את עצמי מצלם סלפי בצורה הזאת, נראה לי קצת מגוחך, אבל עוד פעם, כל היצרניות מנסות להוסיף דברים בשביל להיות ייחודיים, ואני מברך על כך. בגב המכשיר, יש לנו את הגב בטכנולוגיה של הבולע סריטות, או לא יודע איך לקרוא לזה, מעלים סריטות. סריטות קטנות אשר קורות בגב המכשיר אמורות עם הזמן להיעלם. אני יכול להגיד לכם שמבחינה הזאת, אני לא יודע אם זה עובד או לא, נראה לי שלא. כמובן, סריטות עמוקות לא ייעלמו לכם, אל תצפו, אל תבואו מכשירים או סכינים, אבל סריטות קטנות, לפחות על הגב הזה המכשיר, הוא די נשמר, למרות שאני מאוד מקפיד לו. אני לא יודע כמה הגימיק הזה עובד, אבל עוד פעם, אני מברך תוספים ושיפורים על מנת לשבור את המסגרות ולהוציא דברים מעט יותר מיוחדים ושונים מיצרניות אחרות. אני רוצה לדבר טיפה על וידאו. הסקרים שערכו אמרו שמסך קעור נותן איכויות צפייה הרבה יותר טובות. אמנם המסך במכשיר הזה הוא פול HD ולא מעבר לזה, אבל כנראה השילוב שלו פלוס הקעור של המסך נותן תוצאה הרבה יותר טובה, תענוג לצפות בזה סרטים, האיכויות טובות,
אפילו, אני לא יודע אם להגיד יותר טובות ממכשירים אחרים, אבל התצורה הפיזית של המכשיר והאיכות מסך נותן איכויות צפייה טובות מאוד. אני מאוד נהניתי לצפות בו בסרטוני וידאו. האם זה יהיה הגורם שאני אקנה בגללות המכשיר? אני לא בטוח בשביל לעשות. לסיכום, זהו מכשיר שבאמת עושה את אפקט הוואו. מוצאים אותו מהכיס עם הצורה שלו והצבע שלו שאני מאוד אהבתי. הוא עושה את העבודה. המכשיר ממוצב גבוה עם הנתונים הטכניים הגבוהים בשוק. למרות שאני אישית לא אוהב את הסנאפדרגון 810 בגלל ההתחממות שלו. למכשיר עצמו יש טיפה לגים. אני משער לעצמי שהם ייפטרו על ידי עדכון תוכנה ש-LG ישראל תוציא. למרות שהייתי שמח שהיו מביאים את גרסת ה-3 ג'יגבייט רם ולא את ה-2 ג'יגבייט. יכול להיות שזאת הסיבה, אבל קשה לי להאמין. אבל עדיין, מכשיר שאני מאוד אהבתי להסתובב איתו, אם יפתרו את הבעיות שלו. מעבר לזה, הוא מתומחר ב-3,700 שקלים, שזה כמו שכולם, כמו כל החברות היום, ממצבות את עצמם על אותו רף מחיר, בין ה-3.5 ל-4, יותר נוטה ל-4, אין מה לעשות, זה מכשיר שנותן את התוצאות, שם הוא ממוקם. סיכום, LG Flex 2, אני אהבתי, מכשיר מיוחד. אני רון פיירמן, GSM ישראל, עד לסקירה הבאה, תיהנו מהעקמומיות.